כדי לסרוג תפר של חצי עמוד, אני נכנסת עם המסרגה מתחת לעין הראשונה, מתחת לחוט אחד, מלפפת חוט מסביב למסרגה ומושכת אותו דרך העין הזו. יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני אלפף חוט על המסרגה ואסגור שתי לולאות וחצי עמוד ראשון. אני ממשיכה לעין הבאה. העין שסרגתי בה מורמת וברורה יותר, אל תיכנסו אליה, אחרת אתם תסרגו שני תפרים לאותה עין. נכנסים לעין הבאה, מתחת לחוט אחד, מלפפים חוט על המסרגה, מושכים אותו דרך העין הזו, שוב מלפפים חוט על המסרגה וסוגרים את שתי הלולאות, זה חצי עמוד שני. וכך סורגים את השורה הראשונה של תפר חצי עמוד. נכנסים מתחת לחוט אחד, מלפפים חוט על המסרגה ומושכים, מלפפים חוט וסוגרים שתי לולאות. סיימתי לסרוג את השורה הראשונה. כדי לעלות שורה אני סורגת עין שרשרת אחת. גובה של תפר חצי עמוד הוא כגובה עין שרשרת אחת. אני מסובבת את העבודה שלי ועכשיו אני נכנסת מתחת לשתי חוטים. אני אראה לכם בבירור. עד עכשיו לשרשרת העיניים נכנסנו מתחת לחוט אחד, עכשיו נכנסים מתחת לשתי חוטים, לשתי הקשתות העליונות של הראש. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לראש הראשון, מתחת לשתי קשתות של הראש, מלפפת חוט על המסרגה ומושכת אותו דרך הראש. יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת חוט וסוגרת שתי לולאות, זה החצי עמוד הראשון. ממשיכה לראש הבא, נכנסת מתחת לראש, מתחת לשתי חוטים, מלפפת חוט על המסרגה ומושכת אותו דרך הראש, יש לי שתי לולאות על המסרגה, מלפפת חוט וסוגרת את שתי הלולאות. ממשיכה כך לאורך כל השורה, נכנסת מתחת לשתי חוטים, מלפפת מושכת, מלפפת סוגרת. כך סורגים תפר של חצי עמוד.